עבד אל חכים חאג' יחיא. בסם אללה א-רחמאן א-רחים. מצבי חירום במדינות דמוקרטיות מכריזים עליהם כשיש מקרה חריג ויש מצב חירום. אבל בישראל מצב חירום שעליו מכריזות הכנסת או הממשלה מאפשר לממשלה להפעיל הסדרים ייחודיים, לעתים תוך קיפוח חירויות יסוד דמוקרטיות. מצב חירום הוחל בישראל סמוך להקמתה כחלק מאישור פקודת סדרי השלטון והמשפט, שבעיקרה הותירה בתוקף את החוקים שהיו תקפים תחת שלטון המנדט הבריטי, והוא עדיין בתוקף. האמנה הבינלאומית לזכויות האזרח, האזרחיות ופוליטיות קובעות בחלק 2 סעיף 4 כי ניתן להגביל זכויות המקרי, ואני מצטט, רק כאשר מתקיים מצב חירום המאיים על חיי האומה, וגם אז לא ניתן לפגוע בזכויות לחיים, החופש מעינויים ועבדות, חופש המחשבה והאמונה. שמעתי את שר הביטחון פנים ומדבר על אידיאולוגיות, אז גם במצב חירום לא מגבילים את האידיאולוגיות. אם מכריזים על מצב חירום, אז למה כל החקיקה הגזענית, הטרור, יידוי אבנים וכל סוגי החוקים האלה האנטי-דמוקרטיים אשר באה להפלות בין אזרחים בפני החוק? האזרח הערבי, מגישים נגדו כתב אישום, אזרח יהודי מתעלמים מהעבירה שלו על החוק. ברור שהמטרה להמשך קיומו של מצב החירום או ההכרזה עליו היא השארת הדלת פתוחה לפגיעה בזכויותיהם הדמוקרטיות של האזרחים הערביים, בין אם במעצרים או הוצאה מחוץ לחוק, או לסגור מוסדות ועמותות חוקיים ולהלאים את נכסיהם מסיבה אחת: הפעילות שלהם היא לא לרוחו של ראש הממשלה או שר הביטחון או שר אחר, או קניית שתיקה של חלקים בקואליציה. הדוגמה של הוצאת התנועה האסלאמית הצפונית מחוץ לחוק מהדהדת, והיא הייתה על סמך אותם חוקי מנדט בריטי. היא עדיין מהדהדת למרות שאין הוכחה שעברו על החוק, כי אם יש הוכחה כזו היו צריכים להגיש אותם לבית משפט, ואת זה הם לא עשו. אני שואל, במה אשמים מאות אלפי אזרחים עניים שקיבלו שירותים עמותות לגמילה מסמים, עמותות לאזרחים עניים שקיבלו שירותים עמותות לגמילה מסמים, עמותות לעזרה לילדים, עמותות שמדברות על מתן שירותים בריאותיים כמו מוקד למתן שירותים בריאותיים. מה הם אשמים בהחלטות כאלה כדי לסגור אותם? לכן אני אומר, חוק כזה אין לו זכות קיום. לפחות, למרות אני רוצה גם לשמוע פה שהשנה הזו תהיה שנה אחרונה, את זה עוד לא שמעתי. השאלה אם מישהו יחליט פה שמדינת ישראל עברה את המצב חירום והיא מדינה דמוקרטית.